לא, 90. אבל יודע מה? קח ספר היסטוריה, קרא אותו 4 פעמים. מה היה בספטמבר 2000? זה היה הפרוץ של האינתיפאדה השנייה. ואחרי זה היו את מהומות אוקטובר. 15 ערבים. אוגוסט 2005. ראיתי אותו קודם ככה, הוא קודם מאבד נתונים. אתה רואה את המוח שלו ככה. נובמבר 56. 56 זה מבצע קדש. זה גם אני יודעת. 72 ספטמבר. אתם יודעים מה קרה בשבוע של השקט. זה היה ספורטאים שהארגון ספטמבר השבוע הרג את הספורטאים הישראלים באולימפיאדת מינכן. אתם יודעים מה קרה בשבוע של 93? ספטמבר 78. 78 היה הסכם השלום בין ישראל ומצרים. זה היה תהליך השלום. קמפ דיוויד, זה היה שם. אתה לא יודע בחיים. אפריל 2003. אפריל 2003. תאבד נתונים. שקט. אני לא זוכר בדיוק מה... אם אני לא טועה... מבצע חומת מגן. אם אני לא טועה. לא, זה לא היה... רגע, שלוש טעויות. אפריל 2003. אתה רוצה חבר טלפון? זה היה... זה היה בחירות. אז אני אומר לך מה זה 2003, את לא יודעת. זה היו. אפריל 2008 הלכתי לקנות עם אמא. שקט! אני רוצה לשמוע. אני זוכר ב-2003 היו בחירות, אני זוכר. אריאל שרון... לא, זה... וישראל מקבלת את מפת הדרכים. כן. מה אתה מצלם? כן, זה תהליך השלום בין הפלסטינאים. כן. שעד היום לא מצליח. נובמבר 77. נובמבר 77, אנואר סאדאת מגיע לביקור בארץ. נובמבר 2008. החלפנו שכל. נובמבר 93 אני בדקתי. רגע, אני רוצה לשאול אותך. זוכרת נובמבר. אתה לא קראת את זה? לא קרה. לא. אז איך אתה יודע את זה? אתה יודע כמה פעמים הוא קרא את הספר של היסטוריה? 4-3 פעמים. לכיף רגע, שלו. זה רק היסטוריה? מ-10 לאוקטובר 2010. הוא היסטורי. מה אתה אומר שהוא יסתכל? לא, הוא חולה. מי כתב את ההמנון? מה זה השאלה המפוארת? זה אפילו מי? אני שאלתי את זה בכניסה שנה שעברה, צביקה פיק היה מקום ראשון. עזוב, שאלת שאלות שאתה יודע, שאתה לא יודע, אני, אתה יודע, כאלה שאלות קשות שרק אתה יודע. מי זאת אווה אנג'לינה? חשפנית. לא יודע. זה היה לי סיבה אותי לו. נובמבר של מי? מי זה? 2004. מה קורה? ב-2004. לא, כי אתה... אני אראה לך עוד מעט אני משאיר. רגע, אני יודע שהיה, אני זוכר ב-2004 היה דיון על ההתנתקות, וזוכר אביגדור ליברמן באותו זמן הוא פרש. אביגדור ליברמן. כן, נכון, כן. כן, מה היה ב-2009? קנינו נעלי קומה כאלה. ב-2000, ב-2000 הגעת לארץ? כן, אני זוכר הגעתי פה בכיתה. אינסטגרמנית. שמע, אני מוריד לך את הכובע, באמת. לא ראיתי דברים כאלה. הוא מכונה. כל הכבוד.